שלום עליכם, פרשת שמיני. נקראת על שם היום השמיני. אחרי שבעה ימים של חנוכת המזבח, המקדש כולו, המשכן, על ידי משה רבנו, הקים ופרק, הקים ופרק, אז מגיע היום השמיני, היום שהוא נטל, כתוב בחז"ל, 10 עטרות. לא ניכנס לכולם. יום בעצם הכי גדול, אפילו במובן מסוים יותר גדול ממעמד הר סיני. למה? כי מעמד הר סיני, משה עלה אל ההר וקיבל את הלוחות שמה. וכאן זה הורדת הלוחות אל כאן העולם הזה ובניית משכן. והלוחות נמצאים בתוך המשכן הזה, ממש ושכנתי בתוכם פשוטו כמשמעו, לוחות הברית. ונמצאים בתוך המשכן עצמו, בעצם חיבור מעמד הר סיני אל העולם הזה, מרכז כל הבריאה. בעצם זה תכלית כל הבריאה כולה. זה לא מעמד הר סיני, כשהעם כולו היה כפה עליהם הר כגיגית, והיו חייבים להכיר בעובדה הזאת, מיד נזכיר אותה בדברי הרמב״ם, בעזרת השם. אבל מלבד המעמד הזה הגדול והנורא, שנתקע בלבבות עם ישראל לכל דורות קיומו עד היום הזה, אבל זה לא יכול להיות התכלית, כי שם עמדנו וקיבלנו תורה, במעמד שהיא לא הייתה בו שום אפשרות של בחירה בכלל. זה כפה למהר כגיגית, פשוט לא הייתה שום בחירה. כאן הלוחות הורדו אל העולם הזה והושמו במשכן, ויהודי יכול לבוא ולהקריב, להתקרב, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, גם בעניין הקורבנות, לבוא, להתקרב, להקריב ולהתחבר מתוך העולם הזה, על כל הניסיונות שלו, על כל פרטי פרטיו, האין ספור פרטי פרטיו. ולקדש את כל הבריאה כולה על ידי מעשר, בזכות הורדת השכינה כאן, לתוך המשכן, על ידי לוחות הברית. זה היום השמיני. ואומנם כתוב, ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. ואומר עכשיו לקחת קורבנות, ואומר גם בשם השם, כי היום השם נראה עליכם. עושים עכשיו סדר שלם של הקרבת קורבנות והכנה, בורא עולם יראה אליכם היום כמו עמד הר סיני. ובהזמנת כלל ישראל, באים, עומדים, מוכנים, השם נראה עליכם. והם עושים את כל סדר הקורבנות כולו, ובסופו, ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד השם אל כל העם. איך? ותצא אש מלפני השם, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל העם, וירונו, ויפלו על פניהם. מה זה וירונו? אומר רש"י, כתרגומו של אונקלוס, תרגם אונקלוס, וחזה כל עמה ושבחו ונפלו על הפאון. שיבחו, הללו, היה רגע של בעצם תכלית כל הבריאה כולה. ואז ברגע הזה, חברים, ברגע סי, אין למעלה מזה. ויקחו בני אהרון נדב ואביהו, איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה, אשר לא ציווה אותם. לא חס וחלילה וחס עליה לדעת, בין אם אש זרה, מתקשר עם איזשהו עניין של חס וחלילה וחס, אפילו יש להגיד את זה, עבודה זרה, לא, עבודת השם. עבודת השם תכף נראה ברמה יותר גבוהה. אולי ממשה ואהרון. רק למה היא זרה אשר לא ציווה אותם? זה לא היה ציווי השם. ואז ברגע הכי גדול בתולדות עם ישראל, ותצא אש מלפני השם, בדיוק כמו קודם, ותצא אש מלפני השם. קודם יכלה על המזבח את העולה ואת החלבים, ועכשיו ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. קורבן
שבורא עולם הקריב, וימותו לפני השם. איזה דבר בא לבכות. אנחנו אומרים את הפרשה הזאת ביום כיפור, שבה אנחנו מחפרים ומבקשים כפרה על כל עוונותינו. איזה דבר, וברגע הכי גדול, הכי נורא הוד, אסון כזה, שריפה כזאת, מה כתוב הלאה? ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם, לאמור, בקרוביי אקדש, ועל פני כל העם אכבד, וידום אהרון. הוא אשר דיבר השם, בקרוביי אקדש. אומר רש"י, איפה אמר את זה השם? כאשר משה צווה, משה ואהרון צווו על בניין המשכן, בהתחלה, בפרשת תרומה, כתוב שם, ונקדש בכבודי. כתוב פרשת תרומה, ונועדתי שמה לבני ישראל, במקום הזה, בין שני הקרובים, מעל הכפורת, מעל ארון העדות, עדות שניתנה למשה רבנו בהר סיני, שני הלוחות, במקום הזה ונועדתי, ונקדש בכבודי. מה פירוש? נקדש בכבודי. ביטוי קצת מיוחד. אומר רש"י, כבר במקום בתרומה, אל תקרא בכבודי, אלא במכובדי. ורומז כאן בורא עולם, למשה ולאהרון, שהמשכן הזה עתיד להיות מקודש בקרוביי, במכובדים ביותר שלי. אז זה אומר כאן, משה רבנו, פרשת שמיני, הוא אשר דיבר השם. בקרוביי אקדש. בהכי קרובים שלי, אני אקדש את שמי. ועל פני כל העם יכבד. אומר רש"י, כשבורא עולם עושה דין במכובדים ביותר, בצדיקים ביותר, אז נופלת יראת השם נוראה על העם כולו. רש"י, לשון רש"י. בקרוביי, בבחיריי, בכי נבחרים. ועל פני כל העם יכבד, כשהקדוש ברוך הוא עושה דין בצדיקים, מתיירא, ומתעלה ומתכנס. אם כן באלו, אם כך בורא עולם עושה דין כזה, בבכירים, בצדיקים הכי גדולים, כל שכן ברשעים. וכן הוא אומר, נורא אלוהים ממקדשך, אל תקרא ממקדשך, אלא ממקודשך. נורא אלוהים ממקודשך, מה מקודשים ביותר, שבהם עושה השם דין, ברגע הזה הכי מעולה, ועוד יותר מזה. משה אומר לאהרון, חשבתי שאנחנו נזכה לכך. אומר משה, הוא אשר דיבר השם. אמר לו משה לאהרון, אהרון אחי, יודע הייתי שיתקדש הבית במיודעיו, במיודעים, ביודעי השם, במקורבים יותר, בבחיריי, במקודשיי, בצדיקים, יודע הייתי. והייתי סבור או בי או בך. חשבתי שאנחנו הכי מעולים, הכי מיודעים לבורא עולם. עכשיו רואה אני שהם גדולים ממני וממך. נדב ואביהו גדולים יותר, אז יש כאן שאלה איומה ונוראה. איך מבינים דבר כזה? מה שקרוב יותר וסביביו נסערה מאוד, מדגדג עם צדיקיו כחוט השערה. היינו רואים ממש עולם הפוך. הקרובים ביותר, הצדיקים ביותר, צריכים לזכות לגמול הכי גדול בעולם. ומה הם זוכים? ותצא אש מפני השם, ותאכל אותם. איך אפשר להבין את זה? התירוץ הוא אולי קצת, אנחנו מנסים, חברים, אנחנו מדברים פה ביחד, באנו בחיינו, מנסים, מה שכתוב קצת בחז"ל. התירוץ הוא במילה אקדש. מה פירוש בקוראי אקדש? מה פירוש המילה קדוש? קדושה היינו פרישות.
שאדם מקדש אישה, הוא מפריש אותה מן העולם כולו. לקדש אנו, להפריש. זה דבר שלא שייך לעולם. דבר מופרש, מובדל, עומד בדידותו, הוא קדוש. קדוש לא מתקרבים. אז המילה קדושה היא מילה פרישות, מילה של פרישות ממה? מהכל. ודאי, ודאי, מגשמיות העולם הזה. אבל בעומק המילה קדושה יש הרבה יותר מזה. פרישות גם מהבנה אנושית. פרישות גם מהבנה אנושית. זה אחת הנקודות אולי הכי יסודיות ומרכזיות של עם ישראל, וזה קשה לאנשים לקבל. הכפיפות המוחלטת, גם שאיבוד ההבנה האנושית לרצונו של הבורא. זה קשה, קשה, קשה. עץ הדעת שחייב להיכנע לעץ החיים. כל חטא אדם הראשון היה שהוא אכל מעץ הדעת, כלומר, השתמש באותו שכל אלוקי שניתן בו משברו עולם, שניתן לו על מנת לבחור, שניתן לאדם ראשון על מנת לבחור, והוא אומר לו, ועכשיו, בבחירתך, תוותר על בחירתך. ערומים בדעת, כך קוראים חז"ל לתלמידי החכמים בישראל, ערומים בדעת ומשימים עצמם כבהימה. זה הפך כל המאה ה-21 שבתוכה אנחנו מתבוססים בבוץ שלה, אנחנו מתבוססים. הפך כל ה-21, המאה ה-21. אני חושב, בוחר, מחליט, אני. זה קושי עצום. אני רוצה להבין איזה ראייה מדברי הגאון מווילנה. בזוהר, יש קטע בזוהר שנקרא היכלות. כתב יד קודשו של הגאון מווילנה, זכותו תגן עליו בכלל ישראל. אולי פעם יש תוכנית לגאון מווילנה. כתב יד קודשו. נשאר לנו, ברוך השם, ברחמי השם. ושם מפרש הגאון, גם בחומש בראשית וגם בחומש שמות, יש שני מקומות שבהם מתייחסים להיכלות שכתובים בזוהר הקדוש. גם בבראשית, גם בפקודי. הזוהר מחולק לפי חמישה חומשי תורה. אומר הגאון, על עניין אמונת ישראל, עניין מהמנותה. מה פירוש אמונת ישראל? אומר כך, כי כל האמונתנו היא בשם הוויה. ובזה אנחנו נבדלים מן הגויים. כי כל האומות משיגים את שמו יתברך, כמו שנאמר, גדול שמי בגויים. ובכל מקום מוכתר ומוקדש לשמי. ודאי שכולם מכירים בשם שיש בורא עולם, ודאי וודאי. אלא מה ההבדל? רק שאין משיגים את שם הוויה. י' ק' ו' ק'. מה זאת אומרת? כל אחד יכול לראות את שם הוויה כתוב במאות מקומות בתורה. אז מה הבעיה? אינם משיגים שם הוויה. רק במה כן הם משיגים? בשאר השמות. וכולם אינם שם העצם, רק שמות משותפים. לכן אינם דבקים בו יתברך, רק עובדים אותו בשיתוף, כלומר, כי כל השמות אינם רק משותפים ומושאלים מפעולותיו. חנון, רחום, רב חסד, חכם, גיבור, גדול. כל השמות האלה, כל הדברים האלה שאמרתי, הם כינויים שמושאלים מהפעולות של השם. רואים, אתה רואה פרח, אתה רואה את השמיים, אתה רואה חיים, אתה רואה את הבריאה כולה. כל אלה הם פעולות השם. אז מהם הם שואלים את שמות השיתוף שבהם הם עובדים את השם, את גדולתו, את חסדו, את חוכמתו. ולכן גם הם מתייחסים אליו באופן אנושי. הם מבקשים חסד, מבקשים שבגבורת השם ינצח את האויבים שלהם, שבחוכמתו ייתן להם עיצה, מה לעשות כאן, מה לעשות שם. הכל מתייחס אל אותם פרטים אנושיים, גם אנחנו מבקשים, ודאי. אדם שיש לו חולה בתור בר מינן, אדם צריך פרנסה, ודאי וודאי. ממי מבקש ולא מהשם? אבל יש דרגה אחת שהיא מעל זה. שימו לב. לא כאלה חלק יעקב.
שאנחנו דבקים בשם יודקי וווקי. זה בגוף, אומר הגאון. בגוף האילן. מה שאין כן האומות בענפים ובעלים. לא בגוף האילן. וזה היה הכי קשה לפרו. לכן משה רבנו השתמש, כשדיבר עם פרו, רק בשם הוויה. ודאג שלם כולו, אומרים חזל, לא הבין מה זה שם הוויה. עוד פעם אני שואל, מה הבעיה? רואים את שם הוויה, מיד. וזה שאמר, השם אלוקינו, אלוקינו לבד, הוא שם העצם, שאינו מושאל מפעולה, רק מורה על היותו תמיד, הוויותו תמיד, והוויותו מעצמו, תמיד והוויותו מעצמו. זה מה שמראה שם י' כ' ו' כ'. אז מה הבעיה? אז אני ככה מבין, לעניות דעתי, שאנחנו דבקים בשם הוויה, פירוש, אין לנו ידיעה נוספת, רק הוויותו מעצמו, אין קודם לבורא עולם, וחס חלי אפילו לא על הדעת, כן? והוויותו תמידית. מה הגדרת ההוויה הזאת? אין לנו מושג. כשמשה רבנו שואל בורא עולם, יאמרו לי מה שמו, מה אומר להם? אומר לו בורא עולם, אקה אשר אקה. ועוד פעם חוזר אומר, כלומר, א' כ' י' כ', א' כ' י' כ', אחרי זה אומר שם י' כ' ו' כ'. הכל בעצם שמות שמראים רק על הוויותו מעצמו, והוויותו התמידית, ולא יותר מזה. זה העיקר. מה שאלתי קודם? מה פירוש קדוש? קדוש מופרש. לא רק מופרש מהחומריות. מופרש גם מהשכל שלנו, מופרש מההבנה שלנו, מופרש מהכל. ועם ישראל דבק בשם הזה שהוא מופרש מהכל, גם מההבנה האנושית. אתם שומעים חברים? זה כל השפיץ של ההבדל. כל האומות מתייחסים לבורא עולם כמשפיע, נותן, מעניק, מחוכמתו, מחסדו, מגבורתו, מהכל. כלומר, כולם מתייחסים לבורא עולם כנותן לי. אני מבקש, אני מקבל. הוא רב חסד, הוא חכם. רק עם ישראל נדבק בשם הוויה, שבו כן אתה מקבל, אתה לא מקבל, אתה מקבל להפוך ממה שחשבת. שני האנשים הנבחרים ביותר באנושות כולה, נדב ואביהו, ברגע הכי מעולה והכי גדול בתולדות עם ישראל, נשרפת נשמתם ועולים עולה, ואנחנו מקבלים. אין טענות, אין מענות, אין קושיות. הידיעה העמוקה הפנימית הזאת, זה עניין הקדושה. ואני רוצה לקרוא לכם רמב״ם, כמו שאמרתי קודם, מה מקור הכוח הזה? מה מקור של הכוח הזה שקיבלנו את יציאת מצרים ויוצאת עמו ישראל מתוכם לחירות עולם? לאן הוא הוציא אותם? לקבל חירות עולם? חירות עולם פירוש, אנחנו בני חורין מהכל. שום ייסורים לא מנצחים את החירות הזאת. שום תאווה, שום בצע, שום כבוד, שום גדולה, כלום. חירות מכל כוחות העולם, גם חירות מהכניעה שלנו להבנה שלנו. לאותו מרובה, לאותו בית סוהר, שהוא כמו שאני מבין, כמו שאני עובד את השם. אין. אין אני. אני אספר לכם פרט מרגע החזרה בתשובה שלי. זה היה ההבנה הזאת, בקטן קטן, היה הרגע הכי קשה בחזרה בתשובה. אני לא יכולתי לקיים שום מצווה. ידעתי זאת אמת, התווכחתי פעם, פעמיים, שלוש, עם רבי עמרי הרב זילברמן, זר צדיק לברכה, ועוד פעם הבאתי לו ספרים, וזה היה אדם שעתה לי נוקאוט אחרי נוקאוט, השתבח שמו, והפיל אותי על הקרשים, ובסוף קמתי אחרי פעם רביעית או חמישית, ואמרתי, תעמוד על הראש השמיות באוויר, יש בורא לעולם. וזה היה הרגע הכי קשה בחיי. איך אני לא מסוגל. שמתי כיפה, רכה כיפה שמתי על הראש, הסתכלתי בריא, אמרתי, תגיד לי, 100 מיליון גיהנומים, אני את הדבר הזה בחיים לא אשים, אין כוח בעולם, אני אורי, אני אלך עם כיפה, מה זה? לא כיפה,
שבת, מה זה ציצי? הר סיני כולו נפל לי על הראש. ואז לקח זמן והבנתי שאני הרי חייב, לא יכול זה, לא יכול זה, אבל אני חייב למצוא משהו, אולי אני כן יכול. אולי יש משהו שאני כן יכול. ואז חיפשתי את המצווה הכי קלה שאני יכול לעלות בדעתי. הכי קלה. ואני אומר לכם, זה היה רציני ולכן זה היה רצוי לפני שבורר. אני יודע זה, כי נתתי לו פתח, שממנו פיתחו לי פתח יהודה של מחל. אבל פתח קטנטן, תראי אם אפשר למצוא פתח יותר קטן מזה. למה? כי קיבלתי, הבנתי שאני מקבל לעצמי משהו, לא על תנאי, אם זאת היא האמת, זאת האמת. אם אני מקבל, נכון, לא יכול יותר לקבל. אבל מה שאני מקבל, אני מקבל ברצינות. מה זה ברצינות? לכל החיים. מקבל, מקבל, נקודה. אפילו דבר כזה, אבל אני מקבל, אני חייב להוכיח בורא עולם שאני רציני. אני לא יכול לשחק. נראה, אני אצליח, אצליח, לא אצליח, אין. וזה היה הקושי. בפעם הראשונה בחיי, הייתי חייב להיכנע לאיזשהו כוח מחוץ לי. אני הייתי מוכן להיכנע, קיבלתי על עצמי מטלות קשות בחיים, הרבה דברים. רציתי צנחן, פחדתי פחד מוות, קפצתי מן האוויר, רציתי כנפיים, אני. עשיתי הרבה דברים. עבדתי יומם ולילה כי רציתי לקבל פרסים ורציתי לעשות הכי טוב, עבדתי. אבל אני קבעתי מה אני רוצה. אבל פתאום לקבל כוח עליון, רצון שלא תלוי בי, רצון שכופה אותי. אני לא רוצה, אתה חייב. מושג כזה לא היה לי. מאיפה הכוח על החיוב הזה, על קבלת החיוב? אני אקרא לכם רמב״ם. 2-3 שורות. משה רבנו, לא האמינו בו ישראל מפני האותות שעשה. היום אנחנו מאמינים בכל מיני מקובלים, בעלי ניסים, בעלי מופתים, קברים, מתפללים. רבותיי, לא מפני האותות שעשה. שהמאמין על פי האותות יש בליבו דופי שאפשר שיעשה האות בלהט וכישוף. אלא לכל האותות שהוא עשה במדבר לפי הצורך הוא עשה אותם. היה צריך לקרוא את הים, קרא את הים, היה צריך להוריד מן, הוריד את המן. לא זה העיקר. חלקם שהוא האותות. ובמה האמינו בו? במה האמינו בו? במעמד הר סיני. שאיננו ראו ולא זר. ואוזנינו שמעו ולא אחר. האש והקולות והלפידים, והוא ניגש אל הערפל, והכל מדבר אליו, ואנו שומעים, משה, משה, לך אמור להם כך וכך. וכך הוא אומר, פנים בפנים, דיבר השם עמכם. חברים, כל מיני מדענים מהעולם אומרים, שבבסיס קיומו של עם ישראל, יש איזשהו שבר גיאולוגי, רעידת אדמה רוחנית כזאת, שהם לא מבינים אותה, היא מחזיקה מעמד עד היום. אחרי 200 שנות השכלה, איזה תנועת תשובה. אותה נקודה פנימית של נקדש בכבודי, של פרישות גמורה מן הכל ואמונת ישראל בשם הוויה. זה הכוח של עם ישראל. הקדושים ביותר, הקרובים ביותר, צריך לקבל תגמול הכי גדול. ואז, כשהם נשרפים ועל פני כל העם יכבד, חברים, אנחנו נמצאים במצב שלפני הגאולה, אנחנו צריכים באמת לקבל את היראה הנוראה הזאת. עם ישראל נשפך כמים, בקרובה יקדש. הזכרתי כבר, נזכיר עוד הפעם, לא כל כך הרבה זמן עבר, 8 הקדושים וכל הקדושים, כל ההרוגים, כל הנרצחים, בדורנו אנו, ובכל הדורות כולם, אלה הצדיקים הכי גדולים, כי תצא אש ומצא קוצים ונאכל גדיש. האש יוצאת בגלל הקוצים, בגלל הרשעויות שלנו. מי נאכל? הצדיקים הכי גדולים, הגדיש. בקרובה יקדש. זאת העוצמה של עם ישראל, האמונה בבורא עולם נגד כל הסיכויים, נגד כל ההיגיון האנושי. זה מעל לכל דרגה אנושית, כי כמו שנזכרתי כבר בפרשה הקודמת, זה מה שעושה אותנו במידת האפשר דומים לבורא עולם. נותנים גמורים, גם את השכל האנושי נותנים, הכל נותנים. מהידיעה העמוקה הזאת שעמדנו בהר סיני. לכן, אם אנחנו בכלל קשורים עדיין, זה בזה, כיוון שאנחנו קשורים באותה נקודה שבעולם נטע בתוכנו בהר סיני. אוזנינו שמעו ולא זר, אומר הרמב״ם. אנחנו יודעים שיש בורא לעולם. לא מתנהג על פי שכלנו, זה בעיה שלנו. לא מתנהג על פי הבנתנו, בעיה שלנו. לא מתנהג על פי ציפייתנו, אנחנו מאמינים. בורא עולם מעל הכל.
אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, בכל. זאת היא העוצמה של עם ישראל. זאת הנקודה שקיבלנו ביציאת מצרים. יצאנו מתוכה לחירות עולם מן הכל, מן ההיגיון, מן השכל, מהציפיות, מהכל בכל. ובזכות האמונה הזאת, בעזרת השם, ניגאל בקרוב ממש, אמן ואמן.